תמיד אנחנו חשבנו, ישיבת אור החיים, זה ישיבה לבעלי תשובה, חשבנו שהרמת הלימוד שם היא בסדר, רמה טובה, אבל לא כמו כל הישיבות. בזמן האחרון באים אצלי בשנה האחרונה, בכל ליל שבת כמעט, בחורים מהישיבה, ישיבת אור החיים. באים, לומדים עד שעה 1 בלילה, ואני רואה עוד, דבר איתם בלימוד, לא יאומן. ממש בני תורה לכל דבר, בחורים צעירים, בגיל 16, 17, באים אצלנו, לא פחות מבחורים, יותר אפילו מבחורים בישיבות אחרות. ברוך השם, ברמה טובה, ברמה גבוהה, לא סתם ישיבה לבעלי תשובה, כך חושבים. יש כבני תורה אמיתיים, ממש, כל שכן האברכים, תלמידי חכמים, איך שהם בקיאים בהלכה, איך שהם בקיאים, יש להם גם מעלה יותר מבחורי ישיבות אחרים. הראש ישיבה שלהם מכוון אותם ללמוד על ליבא דהילכתא, ללמוד בספרים של מרן שליט"א. מי שלומד בספרים של הרב, יביע עומר ושאר הספרים, ידע שזה רווח כולו שלו. זה שם כמעט כל התורה כולה, בדברים המעשיים, כל התורה כולה יש שם. אדם שבקיא ביביע עומר, יש ישיבות אחרות שלא מחנכים אותם לכיוון הזה. אבל לפתוח את הספרים של הרב, זה ראש ישיבה, מכוון אותם, לא לחינם יוצאים מכאן תלמידי חכמים, ברוך השם.